רוצים להיות פחות עייפים, בואו לעשות MD. אני זוכרת ימים בהם לא הפסקתי לפהק, ואז פשוט הייתי יוצאת לרקוד ורוקדת 8 שעות ברצף בלי לשבת, ולא פיהקתי ולו פעם אחת. וכיצד זהו קסמו של ה-MD, נותן כל כך הרבה אנרגיה, כל כך הרבה חיוניות, ו פשוט משהו שום קפה, אפרופו קפה, לא, אני לא שותה קפה כבר 1.5 שנה, מישהו אמר לי שזה יעזור לי לכאבים, לא עזר, אבל למחרת הפסקתי לשתות, למרות שאני שתיתי מאז שאני ביסודי כל בוקר, אבל אני שמחה שהפסקתי עם זה ועם הסיגריות. אתם גם מוזמנים לסדנת MD, סימן הפסקת עישון, מקבוצת תמיכה. אז כן, פשוט נהדר. אז מוזמנים לסדנאות התפתחות אישית וריפוי עצמי דרך ריקוד המדיטציה.